הוא ללא ספק ספר מפורסם ומיוחד במינו שנכתב. הוא הספר המרכזי של חוכמת הקבלה והוא מיוחס לרבי שמעון בר יוחאי. מאז כתיבתו נקשרו אליו אלפי סיפורים, והמסתורין האופף אותו אינו יודע גבולות. הוא אפוף הילה של מסתוריות, קדושה ופחד. הוא מכיל את סודות היקום כולו, גלגול נשמות, זמן ומרחב, מערכות יחסים, תיאוריית המיתרים, תורת הקוונטים ועוד. הוא ערוך כפירוש לתורה ומסודר לפי פרשיות השבוע. מטרתו העיקרית היא למשוך אור, להכניסו לחיינו וליצור מילוי אמיתי. לאורך השנים נותר גנוז כספר שאל לו לאדם הפשוט לקרוא ולנסות להבין פן השתגע. אז כמו שוודאי הבנתם, הנושא שלנו להיום הוא ספר הזוהר. ועכשיו בוא נכיר את חברות הפאנל שלנו. שלום לחגית אמייב, יועצת נישואים ומשפחה, מטפלת גוף ונפש ומנהלת האתר בשניים ויותר. שלום. שלום לעדי זיו, יועצת חינוכית, מטפלת זוגית ומשפחתית ומגשרת. שלום. שלום לליאת יצחקי, מרת ויוצרת דתייה, ומי שתביא לנו בסיומה של התוכנית, סיפור שיעיר לנו את הנושא של היום. שלום רבה. ולאיילת השחר צברי, מאמנת אישית, גרפולוגית וכירולוגית. ביקשתי מכל אחת מכם לבחור משפט שמסמל בעבורה את הנושא שלנו להיום, שהוא ספר הזוהר. חגית אמייב, את בחרת את המשפט, קדושה עצומה יורדת לעולם כהכנה לגאולה. נכון, בעצם ספר הזוהר הוא היה גנוז, ורבי שמעון בר יוחאי שהתקדש במערה, בעצם יש את כל הסיפור הידוע שהיה גזירה מצד הרומאים להרוג את רבי שמעון בר יוחאי ואת בני משפחתו, והוא ברח עם הבן שלו והתחבא במערה, ובעצם בתוך ההתקדשות הזאת, כשכל מה שהם אוכלים זה חרוף, שותים מים, שבעצם גדל שם באורח פלא, ותוך שהם מתחפרים באדמה, דווקא מהמקום הזה של ניתוק מהחומר, הם הצליחו להוציא משהו, להזדכך בצורה עד כדי כך חזקה ועוצמתית, שבסופו של דבר כתב רבי שמעון בר יוחאי את ספר הזוהר, כאשר נאמר לנו שהספר הזה הוא הכנה לגאולה. למה? כי יהיה בו סודות נסתרים שלא הורשו לרדת לעולם, ממש עד השלב האחרון. ואנחנו ברוך השם שזכינו להיות דור הגאולה, בעצם זוכים שספר הזוהר נכון להיום מותר לכל אחד לקרוא בו, אבל לא להעמיק בו. זאת אומרת, על פניו מותר לקרוא את המילים, אבל להעמיק זאת אומרת, להיכנס לעמקות של הדברים, יש לזה סייגים. תודה חגית. ליאת, בואי תספרי לנו איזה משפט בחרת. אני בחרתי סיפור ידוע בתלמוד שמצוי במסכת חגיגה, ומספר על 4 אנשים שנכנסו לפרדס. פרדס זה כינוי בעצם לזוהר, זה פשט, רמז, דרש וסוד, זה ראשי תיבות. 4 נכנסו בפרדס, ואלו 4 חכמים גדולים מחכמי ישראל נכנסו לעסוק בתורת הסוד, ורק אחד מהם נכנס ויצא בשלום. אחד נטרפה דעתו, אחד מת, אחד נהיה כופר. זה בעצם, על רגל אחת המשנה הזאת היא אומרת, שלעסוק בזוהר, בספר הזה, זה עיסוק שהוא לא כל אחד יכול לעסוק בו. יש באמת הגבלות וסייגים למתי אתה יכול באמת לפתוח את הספר הזה. יש כל מיני שתהיה מעבר לגיל 40, שתהיה גדול בחוכמה וכו' וכו'. וברגע שאנשים נכנסים וניגשים לזה, זה כמו לגשת לאש בידיים חשופות, אז בדרך כלל אתה יוצא נפגע. תודה. איילת, המשפט שאת בחרת הוא הכל הולך אחר המחשבה. כן, זה נלקח מהגמרא. מדובר, בעצם למה לקחתי את המשפט הזה? כי זה משפט בעצם שרבי שמעון בר יוחאי היה הולך איתו. זאת אומרת, כל מה שבן אדם מכוון ורוצה ללכת לקראתו, מה שהוא חושב עליו, הוא בסופו של דבר יגיע. אם בן אדם בסתרי סתרים הוא חושב על עבירה, הוא יגיע לעבירה. אם הוא חושב על קדושה, יגיע לקדושה. וגם בקידוש, כי אנחנו בעצם רוצים לצאת ידי חובה את כולם, צריך ממש לכוון, הכל במחשבה בעצם. וזה התורה בעצם של רבי שמעון בר יוחאי, שכל מה שאנחנו מכוונים, ובהצלחה ובחיים, הכל במחשבה. תחשוב טוב, יהיה טוב, זה אותו דבר. תודה. עדי, בואי תציגי לנו את המשפט שבחרת. אני לקחתי משפט של השלה הקדוש. הוא סוד לימוד חוכמת הקבלה, אשר מחכימת פתי, ומי שלא ראה את אור חוכמה זו, לא ראה מאורות מימיו, וכל הפורש ממנה פורש מהחיים הנצחיים הרוחניים.
ראיתי משפטים מופלאים שמתארים את הספר של רבי שמעון בר יוחאי. באמת, כל העניין הזה של הזוהר, שהוא מייצג איזשהו סוד, הרי את הקדוש ברוך הוא אנחנו לא יכולים להשיג בשום דרך. הוא בלתי נתפס בינינו. הדברים שאנחנו גם מנסים להעמיק, גם אם ננסה, גם אם נקרא את הספר ככה בלי שום הכנה, בלי שום לימוד, לא נבין הרי שום דבר. ובאמת, את הקדוש ברוך הוא אי אפשר להשיג בשום מחשבה, בשום דרך. כל הסיפור של בריאת העולם, מה זה העולם? העולם גם יש לו העלם. העלם משהו נסתר, משהו שמאוד לא ברור. יש פה הרבה דברים שצפונים, הרבה סודות, הרבה רזים שבאמת אין מצב להבין אותם. וצריך להיות באמת, כמו שליאת אמרה, גדול מאוד בתורה ועם מיומנויות מאוד מיוחדות כדי להתחיל להעמיק שם. עכשיו באמת כל העניין הזה של החידושים, מה שיפה בזוהר זה שטוענים ואומרים שהוא ראה עוד מתקופה כל כך עתיקה דברים שיקרו, דברים כמו למשל שהעולם הוא עגול, כמו למשל שיש דברים שגילו אותם בשנים מאוחרות הרבה יותר, וזה כבר היה ידוע, זה כבר היה כל כך ברור לרבי שמעון בר יוחאי באותו זמן. זה פלא פלאים, באמת פלא פלאים. עכשיו, עם כל זה, עם כל הסקרנות שיש סביב הספר הזה, גם הרבה אנשים מפחדים בגלל כל הסקרנות וכל הדברים האלה. למה דווקא יש סקרנות כל כך גדולה? במיוחד בימינו, יש סקרנות מאוד גדולה סביב הספר. אני חושבת שככל שנעלים משהו, וככל שנהפוך משהו בדיוק, למשהו שהוא יותר סודי, אנשים יותר התפתו לראות אותו, יותר התפתו להכיר בו, יותר התפתו ככה לראות מה יש שם, אבל לצערנו לא כל אחד יש לו את הכישורים באמת לבוא ולראות מה, ולהבין איך שדברים מתנהלים שם, זה לא כל כך פשוט, אבל ככל שניקח משהו ונהפוך אותו ליותר מוסתר ויותר מוצנע, אז ככה יהיה יותר פיתוי לראות אותו. אבל זה יותר בגלל מה שקורה גם היום, בימינו כל האסונות שקורים מסביב, הרבה תחלואה, הרבה מלחמות, הרבה חולי, תאונות דרכים, המון. וגם עוד בעבר, שאת אומרת עכשיו, הרבה מסתכלים כבר בעבר, עוד בגירוש ספרד, כשעם ישראל גירשו אותם מספרד, מי שבעצם בא ופתח להם לראות את הספרים, אז כבר הם היו צמאים לדעת מה קורה, ואז פתחו את הזוהר והסתכלו ולמדו, וזה מה שעודד אותם ונתן להם כוח. בעצם עכשיו אנחנו מבינים למה זה קרה לנו. בעצם זה גלגולים קודמים, וקדוש ברוך הוא יש מטרה, יש בריאה לעולם. הקדוש ברוך הוא לא סתם עושה דברים מסוימים, גירשו אותנו בגלל משהו מסוים, ואז נתן להם בעצם כוח חיות. למה זה קורה? למה זה קורה לנו כל התאונות האלה? אנחנו יודעים שבגלל עוונות קודמים, בגלל גלגולים קודמים, יש מטרה. אז ברגע שאנחנו יודעים שיש מטרה, יש לנו גם רצון להמשיך. ואז אנשים בעצם צמאים עכשיו לדעת מה המטרה, מה הסוד, מה עומד, מה אנחנו חיים פה רק כדי למות. זה לא הגיוני. אני רוצה גם לציין, העיסוק האובססיבי, או העיסוק הרב, שבעשורים האחרונים מגלים עניין באמת בספר הזוהר והקבלה, לא תמיד ניתן לייחס רק לסקרנות. אפשר לייחס גם הרבה מזה למכון לחקר הקבלה. שרבים חולקים עליו וחולקים עם הדרך שלו, אבל מה שהוא עשה, הוא הביא את הספר הזה שמעטים ומתי מעט היו עוסקים בו לפני 100 שנה וכו', ובעצם הביא את זה לפני כמה עשורים, פתח את זה לכל הציבור. גם אם אתה חילוני, גם אם אתה דתי, יותר מזה. גברת מדונה, שקרויה על שם האיש ההוא, אתה יודע, אימא של האיש ההוא, היא פתאום נהייתה המלכה אסתר, ועוסקת, והיא באמת הסלב הדמות הכי ידועה שעוסקת בקבלה. כמו כל דבר זה גם טרנד. אם מחר פתאום היא תעסוק במשהו אחר, אז יתעסקו בזה. מתחלף, בינתיים זה מתחזק ומתעצם, מחפשים משמעות. מחפשים משמעות. אין ספק שהספר הזה, יש בו משיכה, יש בו הרבה חוכמה. זה לא שלקחו ספר של ילדים קטנים ועשו אותו לאיזה משהו פולחן. ברור שיש בו עומקים, יש בו המון עומקים, יש הרבה רבדים. הרי אנחנו יודעים שהוא מורכב, הפרדס, מפשט, מרמז, מדרש ומסוד. ככזה, הוא המון שכבות, המון רבדים, המון משמעויות, וזה מסקרן. אבל אסור לנו גם להתעלם מזה, ולמרות המחלוקות הרבות, שבעצם הפתיחות הזאת של הספר הזה, שפתחו את זה לתקשורת, שפתחו את זה לכל הציבור החילוני, הדתי, הגוי, היהודי וכו', זה גם כן עניין וגורם שגרם להצפה של ההתעניינות בזה. יש פה גם עוד דבר, שאיפשהו אני חושבת שזה בא גם להורות לנו יש דברים שהם מעל השכל. אנחנו כל הזמן מחפשים לתפוס את העולם בחמשת החושים שלנו.
מה שאנחנו רואים קיים, מה שאנחנו לא רואים, פחות קל לנו בעצם להאמין בזה או לקבל את זה. אנחנו מחפשים את הגושפנקה הפיזית, את הגושפנקה החושית. איפשהו ספר הזוהר, הרי ידוע שמתוארים בו כל מיני דברים, כל מיני מציאויות, שבעיני האדם הן הזויות, למרות שאני חושבת שהיום עם כל המציאות של כל הסרטים וזה, אז יש הרבה יותר, כבר רואים את הכל, שומעים את הכל, כבר שום דבר כבר לא יכול ממש להרעיש לבן אדם. כן, זה, אבל בכל זאת, פה דווקא יש, זה נראה כאילו, זהו, אבל פה באמת בעניין של הזוהר, לא שאני מתיימרת להבין בזה דבר וחצי דבר, כי באמת, כמו שאמרנו, יש על זה מגבלות. מצד אחד כן היום באמת מותר לקרוא בזה, ויש אפילו אולי עניין לקרוא אבל לא להעמיק. מאיפה העניין של עד גיל 40, או שאסור לנשים? כי עד גיל 40 זה עד גיל 40. כי הנה הארי הקדוש, הוא היה בן 38 שהוא נפטר. לא, אבל צריך להיות גדול בתורה. צריך להיות, יש לזה סייגים, זאת אומרת, יש לזה דברים מסוימים, כללים מסוימים כדי לגשת לזה. לפשוטי העם זה מגיל 40. בעצם הוא נלקח מספר היצירה שאברהם אבינו חיבר אותו, לא חיבר אותו, זאת אומרת קיבל אותו, ואז הוא העביר את זה הלאה בעל פה, ואז זה נרשם בכתב מהמשנה, מדור המשנה. ואז רבי שמעון אומרים שהוא כתב את הכל, ויש אומרים שהוא רק הביא רק חלק סודות. צריך להיות בן אדם בקיא, קודם כל, בחומש, במקרא, בקיא בכל מה שקשור בדינים, בהלכות. סליחה שאני קוטעת אותך, אז לפי מה שאת אומרת, בן אדם שהוא לא בהכרח דתי או לא יהודי, אסור לו בכלל? לא אסור, אסור לו להתעמק בזה. אבל הוא לא בקיא בהלכות, הוא לא בקיא בתורה. הוא לא לומד כל כך גמרא, מה שעכשיו מלמדים זה רק טעימות מהגמרא, זה לא, סליחה, מהתורה שבסוד, זה לא בדיוק זה. מה שמלמדים אותם עכשיו זה טרנד, זה רק הטעימות, הדברים המתוקים שמלמעלה, ההסבר על הגמרא. לא באמת אפשר זה לא ממש העומק של העומק. כן, גם יש עניין, גם חשוב מאוד להבין שכל הנושא, למה זה כביכול, למה זה אסור? כי מתוארים שם כל מיני דברים שמעבר לשכל שלנו. האדם, קשה לו מאוד מאוד לתפוס שיש בריאה, בעצם יש יצור שהוא עם ראש של עז, כנפיים של מלאך, גוף של תרנגול, רגליים. זאת אומרת, זה דברים שהם נראים, למה זה מוביל לכפירה? כי אתה אומר, די, מה זה השטויות האלה? באמת. אבל באמת, לנו במציאות הזאת אנחנו לא מכירים את הדברים האלה. למשל, אם ניקח את האסקימוסי ונגיד לו שיש מקום שבו גודלות בננות מכוחה של השמש, הוא יהיה בהלם. כאילו, מה זה הדבר הזה? אני מכיר רק את הדגים שמתחת לקרחון שלי. מה, תביא אותו לפה והוא יראה זרע שנובד והוא ישאל, מה זה, איך קורה הדבר הזה? ואז מתוך הריקבון הוא פתאום קולט שמתוך הריקבון של הזרע, שזה לא הגיוני, ההגיוני הוא שאם זה צומר, צריך לצמוח ממקור יפה, ממים, לא יודעת מה, אבל זה צומח מתוך ריקבון של זרע. אז זה אותו דבר, אם דברים שאנחנו לא באמת יודעים אותם, שהם לא ברורים לנו, אז הם נראים לנו כמו סתירה, וזה יכול להביא לחלישות הדעת, ומי שבאמת מאמין בקדוש ברוך הוא, ולא נמצא בדרגה רוחנית. את אומרת שבאמת אפשר להשתגע? בוודאי, אם הגמרא אומרת לנו קטונתי, זאת אומרת, זה ברור. השאלה למה אתה קורא שיגעון? שיגעון זה סוג של בלבול, בלבול הדעת. אם אנחנו מדברים על סוג של שפיות, אז אנחנו מגדירים את עצמנו כנורמליים, זה עושה לנו טוב, זה נותן לנו ביטחון, נותן לנו תחושה של שייכות, וכל המשוגעים כביכול, זה משהו שמחוץ לנו, אבל זה לא בדיוק עובד ככה. ההגדרה של שיגעון זה משהו שהוא נתון להרבה כי הרבה אני עדיין פרשנויות. לא נתקלתי במישהו שהשתגע. מה זה השתגע? לכן אני אומרת שצריך לחדד את העניין של ההגדרה. המילה שיגעון נתונה להמון המון פרשנות. בעיניי שיגעון זה סוג של בלבול. סוג של, אם אני לא בקיאה באיזשהו משהו, אני לא אבוא להתעסק איתו בכלל. אם אני לא בקיאה, לא בחשמל או לא יודעת מה. אז איך תלמדי? אפשר ללמוד אחרי שהגעתי לאיזושהי בשלות מסוימת. ברגע שבן אדם למד כך וכך שנים וכבר התנסה ולמד את התורה ואת המשנה ואת הגמרא והוא כבר הבין את כל הדברים האלה, יכול להיות שיש לו בסיס אחר. מה זה יכול להיות? זה בטוח שיש לו בסיס אחר להגיע למשהו קצת יותר נשגב. עכשיו מדברים על רבי שמעון שאומרים, ישב רבי שמעון בכה ואמר, אוי לי אם אגלה, אוי לי אם לא אגלה. שאם לא אגלה יעובדו חידושי היצירה, ואם אגלה,
אולי ישמע מי שאינו ראוי לסודות התורה. זאת אומרת, הייתה גם לפני כל הפריצה של הספר, הייתה התלבטות אם בכלל לפרסם את הדבר הזה, כי לא כל אחד באמת בשל לזה. אבל... מאיפה, מי החליט לפרסם את הספר? אם אחרי כל כך הרבה שנים רבי משה, מה שקרה זה באמת שבמאה ה-13 התגלה רבי משה בן דליאון, חכי, אני צריכה... כן, רבי משה בן שם טוב דליאון בספרד של המאה ה-13. הוא זה בעצם שחשף כ1000 שנה לאחר מותו של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, והוא זה שחשף, אגב, גם על החשיפה הזאת של רבי משה בן שם טוב, יש גם על זה מחלוקת, כי אומרים שבעצם הוא זה שכתב את זה. יש כל מיני, גם על זה יש מחלוקת, גם על מי עצמו כתב את ספר הזוהר. אומרים שזה רבי שמעון בר יוחאי. מה זה ספר הזוהר למעשה? זה ספר של שיחות שמסודרות לפי מדרשים בארמית, שמסודרים לפי סדר פרשות השבוע של שיחות של רבי שמעון בר יוחאי עם קומץ ידידים, שיש גם את משה רבנו בהופעת האורח וכל מיני חכמים. עכשיו, הארמית שנכתבה, אומרים, הארמית הזאת היא לא הארמית של התקופה של רבי שמעון בר יוחאי, אומרים שזה בכלל הארמית של התקופה של המאה ה-13. גם על זה יש בעיות. לא נזכרים בכלל אנשים שמעבר למאה ה-13, עד למאה ה-13 כן נזכרים, ומעבר לזה לא. זאת אומרת, כל הספר, גם הכתיבה שלו, איפה הוא נכתב, כולל הרזים והסודות שבו, הכל אפוף סוג של מסתורין, ואין לזה באמת פירוש אחד או דעה אחת, וגם על זה חלוקים. איך עקרונות רוחניים בעצם יכולים לעזור לנו בחיי היום-יום שלנו? קודם כל, יש כללים, חשוב לזכור שאנחנו בנויים מחומר ורוח. זאת אומרת, מי שמנסה לנתק את הרוח מהחומר, הוא בעצם שוגה, אינו אלא טועה. למה? כי בעצם כל דבר שאנחנו עושים, קודמת לזה מחשבה. מחשבה היא דבר רוחני. ואם אתה ממלא את עצמך בתוכן רוחני, אתה בעצם ממלא חלק שהוא בלתי נפרד ממך. הדור שלנו, למשל, כשאני מסתכלת על הדור הזה, אני רואה שהדור הזה הוא כל כך להוט אחרי החומר שהוא שוכח, דבר שהוא מאוד חשוב, שאני חושבת שגם ספר הזוהר הוא חלק בלתי נפרד מהמציאות הזאת, שהוא מגיע דווקא בתקופה שיש רדיפה כל כך גדולה אחרי החומר. אבל כאשר אנחנו שוכחים שיש לנו גם נשמה, שהנשמה מבקשת את האוכל הרוחני, אז מה שנוצר זה ריקנות. נוצרת ריקנות, נוצרת תחושה של אי סיפוק, של שום דבר לא מספיק טוב. זה אגב אחת הסיבות שגרמו לי לחזור בתשובה, שאני השגתי ומבחינה חיצונית היה לי הכל, לא היה חסר לי כלום. אבל מבחינת התוכן המהותי, הפנימי, השאלות התחילו לנקר ולהגיד, אוקיי, יש לי את זה ויש לי את זה ויש לי חומר ויש לי כסף לא חסר לי כלום, ובכל זאת אני מרגישה ריקנות עצומה מאוד מאוד גדולה, וזה בדיוק העניין שספר הזוהר בא דווקא בתקופה הזאת שאנחנו כל כך מבולבלים מה פה נכון ומה לא נכון. מהבחינה הזאת של מי אנחנו באמת, מה אנחנו גוף. אפשר לראות את זה באמת בהמונים של צעירים שנוסעים להודו ונוסעים לכל מיני מדינות רחוקות כדי לחפש סוג של... אומן זה בעצם, אנחנו חוזרים למקורות שלנו, אבל אני כן רוצה להראות שהחיפוש אחר רוחניות הוא חיפוש בהכל. עכשיו, מה שקורה זה שהזוהר זה בעצם המקורות שלנו, חלק מהמקורות היהודיים לנשמה שלנו. והרבה אנשים עושים סיבוב עד שהם חוזרים לפה. יש אנשים שמתחילים ומסיימים עם היהדות, ויש אנשים שעושים סיבובים, חלק נתקעים בדתות אחרות, וחלק באמת חוזרים לשורשים ולמקורות. אבל אפשר לראות את זה. פעם לא היה את העניין הזה של אחרי צבא ללכת ולהיזרק בחופים, בתאילנד, בהודו. אני מדברת, זה דבר שמאוד מאוד תפס תאוצה בעשורים האחרונים. וזה באמת עניין של הדלק הרוחני שבן אדם מבקש לעצמו. אם תתני לבן אדם את כל התענוגות של העולם, הוא לא ירגיש מאושר, הוא לא ירגיש מסופק. אבל כל בן אדם צריך מיצוי עצמי, צריך אושר, והאושר הזה הוא לא נקנה בחומר, הוא נקנה בעיקר ברוח, וזה מה שאנשים מחפשים בעיקר היום. זה אגב עניין הבלבול, שבן אדם שלא מרגיש מסופק מצד עצמו, אז יש הרבה בלבול שכל הזמן נמצא שם ברקע, כל הזמן מהדהד. חיפוש, וזה ספר הזוהר יכול לספק לנו את החיפוש הזה? הרוחני מאוד מאוד משפיע על הגשמי. אם אתה חושב טוב, יהיה לך טוב. אם אתה חושב חיובי, יהיה לך שפע חיובי. ולהבדיל הפוך, אם אתה חושב שלילי, אז יש כאלה שמפתחים מחלות פסיכוסומטיות, ואנחנו רואים את זה בהמון מקרים שהשיגעון מגיע דווקא
דווקא מכיוונים אחרים. אבל יש הרבה סגולות לספר הזוהר שגם כן מושך את האנשים, של מביא פרנסה טובה, ושיכול לזרז את ימות המשיח, ומבטל גזרות קשות, ומגן בעת צרה, וזה סגולה לפרנסה. ולא סתם, גם בעל הסולם החליט לבוא ולתת פירוש, כי אנשים לא יכולים לבוא ולהתמודד עם הספר הזה. נבוא נפתח אותו, לא נבין כלום, מה אנחנו מבינים בעצם בכל המילים האלה, מה הוא ניסה להגיד לנו בכלל. אבל שיש את הצורך הזה גם של האנשים, מכל המגזרים, כמו שליאת אמרה, לבוא וכן לקבל איזשהו משהו לעצמם. אז ככל שיש רצון ללמוד, אז אני חושבת שאפשר להצליח עם זה. כי אם אתה רוצה באמת משהו מאוד, ואתה שם איזה סוג של מטרה שלזה אתה רוצה להגיע ולשאוף, אז אתה כן תצליח להתגבר על המגבלות שלך, ואומנם אתה צריך איזשהו בסיס, אבל כן צריך תמיכה וכן צריך קביים. בכל תחום שקשה לנו בחיים, אם אנחנו לומדים להיעזר בקביים הנכונות, אז אפשר להתקדם הלאה ולהגשים את המטרות שלנו. מתוך סקרנות באמת, מישהי מכם כן קראה או למדה בספר הזוהר? או מכירה מישהו שכן קרא וראתה את השינוי שזה עורר או חולל בו? אני למדתי ברכסים, והיה איזה בחור שתמיד, זה היה כבר גבר כמובן, שתמיד ראינו אותו הולך לבית כנסת בימי שבת, היינו רואים אותו, ולמדתי שם איזה 4 שנים, אז במהלך 3 שנים, אחרי 3 שנים בערך, ראינו אותו שהוא פשוט הלך וכמו התפגר, איך אומרים? הוא היה הולך כמו חוסר לבוש זרוק ומדבר שטויות עם עצמו וזה. ואז היה שמועה פשוט שהוא קרא בזוהר. ולפי זה כאילו ידענו שלא מתעסקים עם הזוהר, כי זה מעבר לגבולות, מעבר ליכולת של המוח לקלוט את זה. יש דברים נסתרים במוח שלא מסוגלים, אז פשוט המוח שלנו מוגבל. זה אותו דבר כמו מנורה. קחו מנורה. בוא נגיד שוב, זה עדיין שמועה, כן? שמועה. זה שמועה. כן. בסדר, אבל אם נאמר לנו, אז מן הסתם יש לזה מקורות, זה לא סתם. אבל אני אומרת, זה כמו שניקח מנורה. אם נחבר לכל מנורה יש את הוואט שלה, אם זה 100 וואט, אם זה 200 וואט, אם אנחנו ננסה לתוך המנורה הזאת להזרים חשמל שהוא פי 10 מהיכולת שלה, אז מה שיקרה זה שהיא תתפוצץ. זה אותו דבר גם האדם. האדם הוא כלי לקבל דברים מסוימים, הוא לא כלי לקבל דברים אחרים. זאת אומרת שאם אומרים לנו שכדי ללמוד בספר הזוהר צריך להכין כלי לקבל כמות כזאת של קדושה, של רוחניות, אז באמת העבודה היא, אומרים לנו הסייגים הם עד גיל 40, שחוכמתו בתורה תהיה גדולה מאוד, שהוא יהיה תלמיד חכם שמקדיש את עצמו. למה? כי הוא כבר נכנס לתוך עמקות התורה, הוא כבר למד את התורה בעיון, הוא למד את כל מה שקדם לזה, הוא לומד את זה כבר בעיון. הוא לא מגיע לזה ממקום של, טוב, יאללה, בוא נקרא ספר מתח. בסדר, בשביל ספר מתח יש את רם אורן, אני יודעת. אני מכירה אישית, אפרופו לא שמועות, קרובות אליי 2, שכן נתפסו, מה שנקרא בעניין הקבלה, הן לא היו דתיות, מרכז הארץ, והם נכנסו למכון הזה. בגיל 20, אחת מהן הייתה אקדמאית עולה בתחום המוסיקה, וצפו לה באמת עתיד מזהיר. היא נכנסה למכון הזה, ומאז אני יכולה להגיד שבאופן די סיסטמטי השתבשו חייה. יש שם סוג של, אני אולי יוצאת פה חוצץ כנגד קהילה שלמה, אבל חשוב לי לומר את זה, כיוון שאנחנו ראינו את ההידרדרות שלה. מה זה הידרדרות? הידרדרות נפשית. הבחורה הייתה סוג של עבד במקום שם, זה סוג של עבדות, מחזיקים אותם שם ללא משכורת, הם נותנים להם לעבוד שם, להרצות. זה דברים שאנשים לא מדברים עליהם, כי אנשים אולי מתביישים, אנשים שנכנסים לשם. איזושהי שטיפת מוח יש. סוג של, כמעט לא הייתה באירועים שהיינו, כל האירועים של חברות והאירועים המרוכזים, לא ראינו אותה, היא נעלמה, היא פשוט נעלמה לנו ל-17 שנה. יותר אפילו, אני חושבת. לאחרונה היא רק חזרה, כבר מבוגרת, בלי בעל, בלי משפחה, והיא צריכה היום באיזשהו מקום לשקם בלי מקצוע גם. היא צריכה בעצם לבנות את עצמה מאלף והתו, מה שאנחנו עשינו אחרי שירות, היא עכשיו צריכה לעשות. אז אני לא יודעת אם זה להשתגע, אבל זה בעצם משהו שם, שרלטני, משהו שם לא כמו שצריך. תודה ליאת, אנחנו נחזור לדיון. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. כשנחזור נשמע מכל אחת מהאנשים סיפור שקשור לנושא, וליאת תשתף אותנו בסיפור מהכתובים.
שוב שלום לכם. אני רוצה עכשיו לשמוע מכל אחת מכם סיפור אישי שקשור לנושא שלנו להיום, שהוא ספר הזוהר. ליאת, אנחנו נתחיל איתך. אני עוברת מהסיפור אישי לסיפור שקראתי בספרו של פרופסור דן אריאלי, לא רציונלי ולא במקרה. בספר שלו הוא סוקר כל מיני מקרים שאנחנו חושבים שאנחנו בעצם רציונליים, אבל אנחנו בעצם לא. בסיפור הזה הוא אומר, הוא עשה ניסיון בשדה תעופה. הוא קרא, הייתה כריזה שאמרה בעצם לכל הנוסעים, כל הנוסעים לירח, החללית יוצאת בעוד 5 דקות, נא להגיע לרציף 8. וככה חזר על ההודעה הזאת, הנוסעים לירח, החללית יוצאת בעוד כמה דקות, נא להגיע לרציף 8. הוא מסתכל, הם היו כמה חוקרים שם, כמעט ולא אנשים לא מגיעים. כל אנשים ממשיכים בחיים שלהם, עוברים אחד לפה, אחד לשם. אולי איזו אישה אחת, 2, הגיעו לשם כדי לראות מה זה הרציף הזה שנוסעים ממנו לירח. כמובן שאמרו לה, תשמעי, זה ניסוי, אנחנו מתנצלים, אנחנו לא יכולים לקחת אותך היום לירח. בעצם מה שהוא ניסה להגיד זה שאנחנו הרבה פעמים, אם יגידו לנו משהו רע, או משהו שאסור, או משהו אפילו, אנחנו דווקא נלך ונמשך אליו. אבל אם יהיה משהו טוב, משהו נחמד, זה בכלל לא יעניין. כמו אותו עיתון בריטי מפורסם שנפתח, שהחליט שהוא משדר ומקרין רק חדשות חיוביות. הוא נסגר כעבור שבועיים. זה לא... שבועיים? זה המון. זה המון, כי את יודעת, לוקח זמן למערכת להתאפס. זה בעצם אנחנו עם ספר הזוהר. יצר לב האדם, רע כן, מנוחה, מים גנובים, טקו, ואנשים ברגע ששומעים שזה אסור, אז זה המשיכה, ולא תמיד בגלל, לא תמיד אם הם יכולים או לא יכולים. אז תזכרו שפעם הבאה יהיה רציף לירח. טבע האדם. תודה ליאת. איילת, איזה סיפור יש לך? טוב, אני לוקח אותי הקטע הזה שבעצם של הזוהר, של התורה, של התפילה. בעצם מה זה הזוהר? זה לוקח אותנו בעצם מהספר היצירה למה מאחורי העולם הזה בעצם, שזה בורא עולם, שהוא בעצם יצר את העולם. ובעצם כל מה שקורה לנו זה כי הוא כיוון את זה ככה שזה יקרה, ואנחנו צריכים ללמוד מזה. אני לוקחת את עצמי אחורנית בגיל שבערך הייתי בת 21, קצת יותר, 22 אולי. עברתי תאונה מאוד קשה עם אופנוע כבד, כביש חוצה שומרון, נכנס בנו טרקטור. אני עפתי מעליו ושברתי את הרגל ימין, היה לי איזה 6 שברים שם, ועד שעברתי טיפולים בבית חולים, הייתי מאושפזת ושכבתי בבית הרבה זמן עם גבס מלא. טוב ששכבת בבית חולים ולא בבית. באה בהתחלה אמבולנס טיפול נמרץ, היה בטוח שאנחנו מתים שם, ברוך השם יצאתי רק עם נזק של רגל שבורה. וכמובן סדקים בכל מיני מקומות, אבל ברוך השם החלמתי. אחרי פיזיותרפיה של תקופה לא קצרה בכלל, הורידו לי את הגבס, ואחריה היה את הפיזיותרפיה, אחר כך הצלעתי תקופה מאוד ארוכה. כבר לא היה צריך קביים, כבר שמו לי כבר קביים רגילות, כאילו של בינם, לא של עץ, אלא ממש פלסטיק. ומצאתי את עצמי בעצם בחורה צעירה, צולעת. האורתופד שבדק אותי, הוא לא נתן לי הרבה, איך אומרים, חומר להתאפס עליו, שאולי באמת אני אבריא מזה, שזה יעבור לי. ואני אמרתי, ריבונו של עולם, אתה נתת לי את החיים האלה, אין שום סיכוי שאני אמשיך את החיים האלה ככה עם צולעת, כאילו, איפה העתיד שלי? בחורה צעירה, החיים לפניה. אני המון התפללתי, נדקתי נרות, קראתי המון תהילים. הלכתי, עשיתי כל יום, הייתי עושה הליכה. והייתי מנסה בכוח לא לצלוע. אמרתי, אני לא אצלה. והאמנתי בזה שאני לא אצלה, שזה יעבור. כמו שהקדוש ברוך הוא החליט שאני אלך, וכמו שהוא החליט שאני אצלה, עכשיו הוא יחליט שאני לא אצלה יותר. אחרי הרבה תפילות והרבה תרגולים, ברוך השם, הפסקתי לצלוח תקופה מאוד ארוכה. ואני תולה את זה שאני אומרת שכל דבר ניתן לשנות. הכל, עם רצון טוב, באמונה בהשם, והרבה תפילות אפשר לשנות. וזה מה שמחבר אותי בעצם לתורה. כל הכבוד לך. לא לי, להשם. כיף לשמוע. תודה. חגית, איזה סיפור יש לך בשבילנו להיום? טוב, אז יש את הרב ארז משה דורון, הוא ברסלבר אמיתי. והוא מספר שהם הרבה מטיילים בעולם כדי ככה לאסוף את הניצוצות של כל העם היהודי מכל מקום באשר הוא. ויום אחד הם הגיעו לאיזושהי שליחות בהודו. והוא הלך ככה בין החופים, וכמובן ככה מחפש לקבץ נשמות נידחות ככה תוהות.
ופתאום הוא נתקל, טוב, כמובן, יש שם הרבה, אגב, העניין של הסמים וזה, זה להגיע למקום הרוחני רק באמצעות חומרים כימיים, הוא מדבר על זה הרבה. ואז הוא נתקל שם באיזשהו בחור, שהוא פנה אליו, והוא היה נראה בחור ככה מטייל לו בעולמות אחרים, ככה לקח משהו. ואז הוא בא אליו ואומר לו, תגיד לי, אח שלי, מה התכלית? ככה הרב אומר לבחור. אז הבחור מסתכל עליו, מאיפה נחת עליי הבן אדם עכשיו עם תכלית עניינים? אתה לא רואה עכשיו אני בשנתי. אז הוא אומר לו, לא, באמת, אני שואל אותך, מה התכלית? אז הוא אומר לו, התכלית היא מה שתכלית. אז זה לא נראה לך מוזר שהתכלית זה מה שתכלית, ואם תכלית עכשיו לקפוץ מהגג, זה התכלית. קיצור, נכנס איתו בדין ודברים, החזיר אותו לארץ, והכל בסדר, והכל בא על מקומו בשלום, הוא ככה התקרב ליהדות, והבין שיש תכלית, ויש תכלית לבריאה, ויש תכלית לכל בן אדם ואדם שנמצא פה. וזה לא מה שתכלית. וזה לא מה שתכלית, כן, יש דין ויש דיין, בסדר. תודה חגית. עדי, איזה סיפור את? אני חוזרת לימי האקדמיה, האוניברסיטה העליזים והיפים. היה איזשהו קורס שלקחתי, מבוא לקבלה. אני זוכרת את ההתלבטות, לקחת, לא לקחת, 8 בערב, ככה נורא מאוחר, וזה, ומה לי ולקבלה, אבל משהו נורא סקרן אותי. וזה לא קשור למקצוע, וזה לא קשור למה שאני עוסקת בו, אבל משהו מאוד היה מסקרן שם, משהו מאוד מפתם, ככה ללמוד דברים נסתרים, דברים לא ברורים, שלא אי אפשר להזדמן ללמוד אותם בכל מקום. בקיצור, לקחתי את הקורס הזה, ושם התחלנו להיכנס לעומקם של דברים. עכשיו, בקורס הזה, אומנם 8 בערב, כבר כביכול הדעה במקום אחר, גברים, נשים, זקנים, זקנים מבוגרים, גם זקנים, צעירים, מכל הקשתות, מכל המקומות, דתיים, חילונים, כולם התקבצו לאותו מקום, והייתה דממת אלחוט בקורס הזה. כולם ככה באמת ניסו... לאורך כל הקורס? כן, לאורך כל הקורס. אפילו את הבחינה עשינו בכיף ובעניין רב. והיו הרבה שאלות, והיו הרבה תהיות, ובאמת הרגשתי עד כמה אנחנו לא יודעים כלום. עד כמה אנחנו ממש לא יודעים שום דבר. אבל גם הסיפור הזה של נשים שפתאום נכנסות לכל האפיק הזה. הרי זה לא מובן מאליו שאישה תבוא ותלמד את כל התכנים האלה. אבל יש נשים במקורות דבורה הנביאה וברוריה, אשתו של רבי מאיר, שנכנסו, והם היו כל כך בקיאות שהייתה להם את הבשלות הזאת לבוא וללמוד את התכנים האלה, שזה היה באמת קטן עליהם. אבל גם היום, עם כל המורכבות שיש בזה, גם נשים בוחרות היום לבוא וללמוד את הדברים האלה, וגם מכל הקשתות, מכל המגזרים, מכל המקומות, יש משהו מסקרן. ואני רואה את זה היום מבני הנוער שאנחנו עובדים איתם. הרגשתי באמת את העוצמה של הפיתוי. אז היום הם מרגישים פיתוי לדברים אחרים, לא לזה. אבל יש פיתוי לדברים האלה. אז הנה כלי למשוך אותם אלינו. זהו, אז אני אומרת, אז צריך לקחת בחשבון שאומנם הפיתוי לדברים השליליים, כביכול שבעינינו אנחנו רואים אותם, אם זה התמכרויות וכל מיני דברים שאנחנו לא רוצים שבני הנוער יגיעו. אבל אם זה משהו שבאמת אסור, ויש בו משהו ככה, הילה של סוד ודברים ככה לא ברורים, זה באמת מושך. והרגשתי באמת המשיכה הזאת של משהו לא ברור, משהו חדש, משהו כאילו לטעום ממשהו שהוא לא... רעב לארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי לשמוע דבר השם. אבל זה היה באמת מעולה, באמת מעולה. תודה, עדי. אנחנו נחזור אלייך ליאת. איזה סיפור מהכתובים הבאת לנו היום? אני מביאה היום את המדרש לשיר השירים רבה. את המדרש הזה חברותיי למופע חלומה של כל אישה כל פעם מציגות במופע שלנו, ואני כל פעם מתרגשת ממנו מחדש. זה המדרש שמככב בו רבי שמעון בר יוחאי, שלא מיוחס ספר הזוהר, על מעשה באישה אחת מצידון ששהתה 10 שנים עם בעלה ולא ילדה. באו אצל רבי שמעון ברצון להתגרש, ואמר להם, חייכם כשם שנזדווגתם במאכל ובמשתה, כך גם תיפרדו מתוך מאכל ומשתה. שמעו לקולו ועשו יום טוב ומשתה, סעודה גדולה, והאישה שיקרה את הבעל קצת יותר מדי. מתוך שכרות הוא אמר לה, ביתי, כל חפץ טוב שיש לי בבית, תלי אותו ולכי לבית אביך. מה עשתה? לאחר שישן, רמזה לעבדיה ולשפחותיה,
ואמרה להם, תיקחו אותו, את בעלי, והוליכו לבית אבא. בחצי הלילה, כיוון שפג ינו, ננער משנתו ואמר לה, ביתי, היכן אני נתון? אמרה לו, בבית אבא. אבל הוא אמר לה, אבל מה לי ולבית אביך? אמרה לו, אבל זה מה שאמרת לי בערב. כל חפץ טוב שיש לי בבית, תלי אותו ולכי לבית אביך. אין חפץ טוב לי בעולם יותר ממך. הלכו להם, הבינו שהם מיועדים זה לזו. לרבי שמעון בר יוחאי עמד והתפלל עליהם חזק ונפקדו בבן. יפה. תודה. אנחנו הגענו כמעט לסיומה של התוכנית, וביקשתי מכל אחת מכם לבחור שיר שקשור לנושא שלנו. אני מאמינה שכולם בחרו את אותו השיר, לא? בר יוחאי. כן. בר יוחאי נמשכת אשריך. טוב, בר יוחאי, יש כל כך הרבה הלל ושבח לומר שזהו, לא עלינו המלאכה לגמור, ואנחנו, אם רק נצליח להבין, את יודעת מה, אפילו לא להבין, רק להתחיל לראות כמה גדלות יש בעולם הזה וכמה טוב יש בעולם הזה, אז דיינו. תודה, עדי. לי היה אתגר ועניין רב בלחפש שיר מתאים לנושא הזה, ומצאתי שיר שלא הכרתי אותו קודם, וזה מתקשר למה שליאת הציגה בהתחלה. מעשה בארבעה של אהוד בנאי. זה ממש סיפורי. ליל שבת אחד נפתחו השמיים, ברק גדול הבזיק, אלקטריק גבעתיים. 4 נערים, כשההורים בחול, יצאו אל הפרדס, עברו את קו הגבול. מעשה בארבעה שנכנסו לפרדס. הראשון אמר, יש לי ניסיון, תשגיחו על הראש שלא יקרה אסון. אחרי שנעבור בשערי שמיים, שנעמוד מול אבני השיש, אל תגידו מים. מעשה בארבעה שנכנסו לפרדס. הוא עובר לשני שאמר נוגע ולא נוגע, יש לי הרגשה שאני הולך ומשתגע, והשלישי נגוז נפטר מן העולם. הרביעי חזר אבל הפך לאחר. ליל שבת אחד נפתחו השמיים וכולי. בואי תגידי לנו למה בחרת את השיר הזה. בכל מקרה, זה ממש מתקשר למדרש הזה. עכשיו, זה מחבר אותי למציאות הישראלית היום, שיש לנו בני נוער שהולכים ומחפשים ותרים אחר כל מיני דברים שהם לא ברורים, שהם מפתים, כדי למצוא ולמלא איזשהו צורך. ולכן, השיר הזה ממש התחבר לי, כי זה הופך את כל הנושא הכל כך כבד הזה לכל כך עכשווי, שזה בדיוק ההתמודדויות שלנו היום במערכת החינוכית, ויש אתגרים פה. תודה, עדי. ליאת, איזה שיר בחרת? אני בחרתי את השיר אנה בכוח, שמיוחס לרבי נחוניה בן הקנה, שהוא גם כתב ספר קבלי, שנקרא ספר הקנה, בתקופת ימי הביניים. זה פיוט שאומרים אותו בתפילת שחרית, ובחלק מהקהילות גם בקבלת שבת ולפני השינה. הפיוט למעשה זה תפילה שמורכבת מ7 שורות, שלפי המסורת הקבלה, שזה גם ממש שיר שהוא כולו קבלי, ובעצם השורות האלה מרכיבות אחד משמותיו של אלוקים, כפי שהם נזכרים בתלמוד הבבלי. מכיוון שאנחנו עוסקים בזוהר, חשבתי שזה שיר שיכול להתאים, במיוחד לאחרונה שהוא גם צבר תאוצה בביצוע של עובדיה חממה, שהעלה את התפילה הזאת לדרגה מאוד מאוד יפה. תודה ליאת, איילת. אני גם בחרתי כמו חגית, בר יוחאי, מחבר הזוהר. גם אני, כמובן. כן, אבל אצלי זה בגלל שאמרתי, נעשה אדם נאמר בעבורך, מרוב החוכמה שלו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אחד הסיבות זה בגלל שיצא רבי שמעון בר יוחאי. ומשה רבנו שעוד עשה את התגים, קיבל את התורה, והוא ראה את כל הסימנים על הכתרים, על האותיות, ואז הוא אמר, למה צריך לדקדק בכתרים האלה? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, בעזרת זה שיבוא יום ויהיה אחד שייתן על כל כתר 70 דרשות, על כל אחד מהכתרים האלה. תודה. כמובן, בחרתי באותו שיר כמוכם, מה יותר מתאים מספר הזוהר מאשר רבי שמעון בר יוחאי, בביצוע של איציק אשל. תודה לכם. אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית, שתהיה שבת נפלאה. להתראות. בר יוחאי, שמן משחת קודש, נמשכת במידת הקודש, נסעת ציץ נזר הקודש, חבוש על ראש